טוב, שלום לכולכם. שלום לכולכם. אני מבקש להודות לצוות בית החולים על הטיפול המסור. אני רוצה להודות לך, מנהל בית החולים. תודה רבה. בתי חולים זה לא מקום יחדה, אבל ביליתי פה יומיים יפים. תודה רבה. תודה. אנחנו שמחים שאתה הולך הביתה. אדוני ראש הממשלה, איך אתה מרגיש כרגע, בבקשה? אני רואה שהתגעגעתם אליי. מאוד. אני התרגשתי למראה אזרחי ישראל על הדאגה הרבה שהם גילו לבריאותי, ואני מודה להם מקרב לב. ועכשיו אני צריך להזדרז לחזור לעבודה ו לנוע קדימה. אני רוצה גם להודות לכם על כך שגיליתם התעניינות ודאגה, ואני באמת מודה לכם. אני ראש הממשלה, איך אתה מרגיש כרגע, אדוני? אני ראש הממשלה, אתה לא חושב שהאירוע שעברת ישפיע על תפקודך? לא, אינני חושב שזה ישפיע על תפקודי. אני עוד פעם מודה לכם. אדוני ראש הממשלה, מה תגובתך לאיחולי להשתתפות בצד? באמת, באמת אתם מתעסקים. תודה רבה לכם. אני רוצה מאוד להודות לכם שוב, ותודה רבה לכם. יצא לנו מאמר על הליכוד, על הבחירות בליכוד? להתראות עוד. תודה רבה. ראש הממשלה, לא משיב. ראש הממשלה, שלוש שעות. כן.